איזה מעמד נפלא זה היה. לא יאומן. שמואל אסף את כל ישראל, את כל עם ישראל, למצפה. זה מנהיג רציני. הוא אומר לנו שם לחזור בתשובה, ותוך כדי ששמואל מדבר, אנחנו שומעים קולות. ממש קולות מלחמה של פלישתים. והתחלנו לפחד, כי בפעם הקודמת הם ניצחו אותנו. אבל לא, לא ולא. איזה מנהיג גדול, הוא לקח טלה חלב, הקריב אותו קורבן להשם, ואני נזכר פתאום. היה קול גדול, והפלישתים התחילו לפחד מאיתנו. כן, הוא הפך אותנו לגמרי, שמואל. התחלנו לנצח במלחמה האחרונה. זה היה דבר נפלא. באמת, אירוע כזה מרומם לא רואים כל הזמן. כזה מנהיג. אני זכיתי להיות עוזר שלו. מנהיג משכמו ומעלה. החזיר אותנו בתשובה. כפשוטו. היי, יהודי, שלום עליך. עליך שלום. מה מעשיך פה? אני עוזרו של שמואל. הולכים מבית אל, ממשיכים לגילגל. אז אתם השיירה שעברה פה מקודם? בוודאי, אנחנו השיירה הזאת. אתה יודע מי זה שמואל הנביא? אדם גדול, אשרני שזכיתי להיות עוזרו. הולך איתו אני ממקום למקום. אז למה אתם הולכים ממקום למקום? למה פשוט שמואל לא יושב באיזה מקום וכל העם בא אליו? הוא לא כמו אחרים. הוא לא מחכה אצלו איפה שהוא גר ברמה, ואומר לכולם שיבואו לשאלות וטענות וכל. הוא בעצמו הולך ממקום למקום, בית אל, מצפה, ורק חוזר הרמה. הוא לוקח איתו את האוכל, את הדברים. אני הולך איתו, אני אומר לך, את כל הדברים לוקחים בעצמנו. לא מבקש טובות מאף אחד, לא נותנים לו, לא מתנות, לא כלום, לא כסף. הוא הולך ומחזיר את ישראל בתשובה, מחטט את רגליו ממקום למקום. כמו שאמר משה רבנו, לא חמור אחד מהם לקחתי ולא אראה אותי את אחד מהם. לא משתמש בעם לצורכו. הוא, לא סתם אמא שלו התפללה על אדם כזה גדול שיצמח לישראל. אתה רוצה אולי עזרה? נוכל לעזור לך? לעבור את הנחל הזה? בעזרת השם, אל תדאג, אין צורך. שלום, תבורך. שלום אף לך. עלה והצלח. עלה והצלח, אף אתה. ככה זה. ככה זה ילדים, כשיש לעם ישראל מנהיג גדול, כמו שמואל. הוא תורח ממקום למקום ללכת. הוא לא מבקש שכולם יבואו אליו. הוא יכל להגיד, כולם תבואו אליי, אבל הוא הולך בעצמו. זה אני העוזר שלו. אני יודע על מה אנחנו מדברים. זה מנהיג אמיתי. מי ייתן ויזכו. יזכו לזה ישראל כולם.